הנה גומה באמצע! 2-0! Doro! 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 Doro!
da mão cansada, se dá boé, e pior de prima. Me pode Zaidan, mas não é Zaidan que toca a mão. Me Zaidan não se arrasta três. Vadi Zaidan בצד ימין, Vadi Zaidan, הנה כדור הרוחב! ההזדמנות, כן! גביזון נכנס לרחבה, מוסר את הכדור עכשיו לזיידן, זיידן בתור הרחבה, מסתובב, צריך להרים, מוסר לינון, ינון... הכדור ברשת! הנה הנגיחה, 3-1! יכול לקבוע כאן מהפך, זידן עושה את זה, 2-1 בזכותה של הפועל. הנה ההזדמנות! אבו חצר עם כדור עומק טוב, הרשקוביץ בתוך הרחבה, הרשקוביץ! לצד השני, 1-1! גביזון, כדור טוב באמצע לפאדי זידן. עדיין פאדי זידן, עובר בצירוף זידן לזור בגליל, פאדי זידן בועט, והכדור הזה ברק. לוריאן לא טוב, זיידן, הנה מכניס את הכדור, ינון אליהו בתור הרחבה, ועוצר את הכדור. פאדי זידן, זידן מעלה את הכדור, ניסיון נגיחה! יכול לבעוט, למה הוא מחכה, לא נגמר זידן! והנה השני! I am not somebody you can put inside a box. And now I'm not somebody who will let you take a spot. Now I'm spitting on my face on somebody who never stops. I do it because I gotta, I don't do it for your props. Now you can keep those. I'm aiming way higher than planes in Heathrow. And I'm sorry to say, but my kid can't be sold. And look, to be honest, either you got it or don't. But if you got a dream and a vision, put it in your mind that you gotta go out and get it. People try to stop you, it's so hard in the beginning.
winning, but you said that you were winning, so keep on winning, no quitting. At this moment in time, I'm not just spitting lyrics. I'm giving you the words that put me in this position. Some people hear and some people listen. If you want to be the best, then you gotta learn the difference. Fadi Zidane, מצליח להדביק אותו, ניסיון נגיחה, זאת ההזדמנות! נגיחה טובה של פלוריאן, אמרנו לכם היום במשחק טוב, אבל למה צריך שם אחת מתחתית? אין עבירה, זידן, יש לנו קרן לרבן גז. פאדי זיידן, הנה פאדי זיידן, כדור לתוך הרחבה שוב להרשקוביץ! פאדי זידן, יש עבירה ברורה. הופה, איזה עבירה! על פניו הייתה שם נגיעת יד, אבל טאטלמן מורה למשחק להמשיך. זידן בועט, והכדור הזה בקורה, וכמעט ראינו כאן את הראשון. זידן מכניס טוב לאקאפי. הרשקוביץ, הרשקוביץ מכניס, אין נבדל, זידן, זידן! הוא זה הקרוב! הנה פאדי זידן! ההתקפה המתפרצת של רמת גן, הקאפי שולח את פאדי זידן שמגיע באחד על אחד והכדור בחוץ!